הלילה ירד על כנען כמו שמיכה כבדה. לא היה צחוק בחוץ, לא היה ריח של לחם, רק מדבר יבש ובטן מקרקרת. יעקב ישב בפינה, עטוף בשתיקה. העיניים שלו כבר ראו רעב בחיים, אבל הרעב הזה היה אחר. ואז הוא אמר, כמעט בלי להרים את הראש, בקול שקט של אדם שכבר נגמר לו הכוח להתווכח עם המציאות. שמעתי שיש אוכל במצרים, לכו לשם, תביאו אוכל למשפחה, אבל בנימין נשאר איתי. האחים הסתכלו אחד על השני. ראובן הסתובב אליו ושאל, למה? הוא יכול לעזור. עוד זוג ידיים, עוד שקים שאפשר לסחוב. לא, יעקב חתך את מילותיו. שתיקה שררה בחדר. האחים החליפו מבטים. בנימין עמד ליד יעקב בשקט. הוא היה צעיר מהם בהרבה. לא ילד קטן, אבל מספיק צעיר, כדי שיעקב יראה פה משהו שאסור שיפגע. ראובן ניסה בעדינות. אבא, אבל... יעקב הרים את עיניו. הם היו אדומות מכאב ישן שלא עזב. הוא חתך שוב את מילותיו של ראובן ואמר, אני כבר איבדתי בן צעיר. אני לא מאבד עוד אחד. הוא הסתכל על בנימין, והמבט שלו התרכך. ואז הביט חזרה באחים, והמבט שלו הפך קשוח כמו חומה. הוא צעיר מדי. הוא נשאר איתי. סוף סיפור. ראובן פתח את הפה. רצה לומר משהו, אבל אז סגר, כי הבין. זה לא ויכוח הגיוני. זה פחד שעטוף באהבה. יעקב הוסיף כמעט בלחישה. אם יקרה לו משהו בדרך, אני פשוט לא אעמוד בזה. עוד רגע של שקט רועם, ואז האחים הורידו את הראש. כן אבא, אמר ראובן. נביא אוכל ונחזור מהר. והאחים יצאו לדרכם. כשהגיעו למצרים, זה נראה כמו עולם אחר. שערים גבוהים, חיילים, מחסנים עצומים של אוכל. תורים של אנשים עם פנים רעבות, אבל הכל מסודר. כאילו מישהו אחד מחזיק את כל הכאוס הזה ביד ברזל. ואז הובילו אותם לארמון. אולם ענק ומפואר עם עמודים ופסלים מרהיבים. בקצה היה איש אחד שיושב על כיסא גבוה. זה לא היה פרעה, אבל הוא נראה כמו איש שהרעב מפחד ממנו. העיניים שלו עברו על האחים אחד אחד, כמו סכין שחותכת פרוסות לחם. מי אתם? הוא שאל. האחים השפילו מבט. עבדך, אמר יהודה. באנו לקנות אוכל. האיש הטה את ראשו הצידה, כאילו נהנה מהשקט בין המילים. ואז אמר בקול יבש, לא, אתם מרגלים. הם הרימו את הראש בבעלה. לא אדוני, יהודה ענה. אנחנו אנשים ישרים. ישרים, אה? האיש חייך בלי שמחה. אז ספרו לי, כמה אחים אתם במשפחה? 12, יהודה ענה בבעלה. 12? אני רואה פה רק 10. כן, הקטן עם אבינו, ועוד אחד, איננו עוד, ענה לו יהודה בחשש. אם אתם דוברים אמת, הוא אמר, תביאו את האח הקטן שלכם לכאן, ועד אז, אחד מכם יישאר כאן כערבון. האחים קפאו. אבל אדוני, יהודה התחיל. מספיק, אמר האיש והרים את ידו בזעם. קחו אוכל, לכו ותחזרו עם הצעיר. הם השאירו שם את שמעון, וחזרו לכנען עם שקי תבואה כבדים על הכתף. הדרך הייתה ארוכה ומלאת אבק. בהתחלה, אף אחד לא העז לדבר. וכשהשמש התחילה לרדת, לוי שבר את השקט. הוא לא היה חייב לעשות לנו את זה. יהודה ירק לצד הדרך, עצבני. הוא רק חיפש סיבה לעצור אותנו, זה ברור. מרגלים, בטח, הוא סתם חמום מוח. לוי הלך קדימה, ידיים מאחורי הגב בזמן שחושב לעצמו, ואז הוא אמר, לא, הוא לא סתם עצר אותנו. אז למה? יהודה שאל. לוי הסתכל רגע לאחור, לוודא שאף אחד לא שומע חוץ מהם, ואז אמר, כי הוא ידע בדיוק איפה ללחוץ ומה לשאול. אחרת, הוא פשוט היה מכניס אותנו לכלא וזהו. זה מרגיש יותר כמו חתול שמשחק עם עכבר לפני שהוא אוכל אותו. המדבר מסביב נהיה שקט יותר. ראובן מיהר להרגיע. אל תדאגו, אנחנו נחזור הביתה והכל יהיה בסדר. אבל אז יהודה ענה לראובן, הכל בסדר. איך אתה מצפה שנגיד לאבא שצריך להביא את בנימין?
זה ישבור אותו. ראובן נאנח. נו, ומה נעשה? אין לנו ברירה. אחרת איבדנו את שמעון במצרים. יהודה בלע רוק. הוא לא ישמע אין ברירה. הוא ישמע אתם לוקחים את הבן שלי. ראובן חזר ואמר, אל תדאג, יהיה בסדר. אבל אף אחד לא באמת האמין לזה. בלילה הם עצרו לנוח, הדליקו אש קטנה, אכלו מעט, ניסו להירדם, אבל בבוקר, לפני שהמשיכו, הם פתחו שק אחד כדי לבדוק את התבואה. ואז זה קרה. היד של לוי נכנסה לשק ונתקלה במשהו קשה. הוא הוציא את זה לאט. זה היה שקיק של כסף. לוי קפא. מה זה? הוא לחש. ואז הקול שלו עלה, כמעט צעקה חנוכה. אנחנו לא שילמנו? האחים התקרבו מיד. יהודה חטף את השקיק, פתח, והמטבעות נצצו באור הבוקר. זה שלנו. אנחנו שילמנו, אני בטוח בזה. מי החזיר לנו את הכסף? הוא אמר, והגרון שלו התייבש. ראובן הסתכל על לוי ואמר, אולי טעו, אולי מישהו... לא טועים בזה. יהודה חתך אותו. הוא הסתכל על השקיק שבידו כאילו חיה מסוכנת. האוויר יצא לכולם מהריאות בבת אחת. בכולם התמלא הפחד שיאשימו אותם בגניבה. ואז יהודה אמר בכעס, הוא מנסה להפוך אותנו לגנבים, הוא מנסה להפליל אותנו. הרגשתי שמשהו לא קשורה עם האיש הזה. לוי הסתכל עליהם, מבוהל. אז מה נעשה עכשיו? ראובן שתק רגע ארוך, ואז אמר את המשפט שכל אחד מהם כבר חשב בלב. מישהו משחק בנו, ואני לא מבין מה עשינו שזה מגיע לנו. וככה הם עמדו שם, באמצע הדרך, עם לב שפועם חזק וכסף שמרגיש כמו מלכודת. לא היה להם מושג מי מושך בחוטים, ולמה. אבל זה כבר סיפור ליום אחר.